כולם. שמי יואב יאיר, אני מהמחלקה למדעי הטבע והחיים. אני חוקר פלנטות, ברקים ואטמוספרות בכדור הארץ בכוכבים רחוקים, אבל לא על זה באתי לדבר היום. אני אנחה היום את הכנס השקה לפרויקט אקדמיה בתיכון, משותף למשרד החינוך ולאוניברסיטה הפתוחה. וכדי לחסוך בזמנים, אני אבקש קודם כל את הטלפונים שלכם שימו על שקט, ואני אשמח אם אתם תצייצו ותצלמו ותעלו לפייסבוק תוך כדי ההרצאות שלנו, ותגידו כמה זה מגניב ומלהיב להיות סטודנט באוניברסיטה הפתוחה, ותעשו לייקים למרצים השונים, כי אנחנו בעניין. אז אם כך, אנחנו נתחיל, ויש לנו קצת צרור ברכות, ואחר כך סדרה של הרצאות שהן בסגנון TED, אם אתם מכירים. והמרצים שלנו הם לא פחות טובים מהמרצים בטד, 15 דקות להרצאה בערך. אז לפתיחה אזמין את פרופסור חגית מסר ירון, נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, בבקשה. תודה רבה. מתחילים בדרך כלל בצורה מסורתית לברך את המכובדים, אז יש איתנו המון מכובדים, אבל המכובדים האמיתיים זה אתם. אתם אמנם הגעתם הנה תחת הכותרת אקדמיה בתיכון, אבל אתם סטודנטים. סטודנטים לכל דבר ועניין, קיבלתם תעודות סטודנט, נבחנתם. ואני מקווה שהביקור שלכם אצלנו באוניברסיטה הפתוחה, הסיור שעשיתם, הרצאות שתשמעו, יחזקו אצלכם את העובדה שאתם גם וגם. גם תלמידי תיכון, גם בני נוער וגם סטודנטים, אבל גם סטודנטים זה אומר שאתם תואמים גם משהו אחר. אנחנו מאוד שמחים שאתם איתנו, אנחנו מאוד שמחים לחנוך את הפרויקט הזה אחר סמסטר אחד שכבר טעמתם כבר את הבחינות אפילו יש כבר ציונים, ראיתם אותו? אז לא כולם, אבל חלק כבר יש. ואנחנו שמחים לפתוח את האירוע הזה בשיתוף באמת עם הוריו השונים. אז חלקכם הגעתם כאן עם ההורים הביולוגיים שלכם, אבל לפרויקט הזה יש כמה וכמה הורים שיושבים כאן איתנו. אני אציין כמה מהם רק פשוט שנכיר את ההיסטוריה. יושב איתנו כאן דוקטור שמשון שושני שיברך אחריי. שמשון היום הוא סגן יושב ראש המל"ג, אז הוא הרגולטור שלנו של האוניברסיטאות תחת המועצה להשכלה גבוהה, אבל הוא היה מנכ"ל משרד החינוך פעמיים או שלוש, וכבר לפני 25 שנים כשהוא היה מנכ"ל משרד החינוך הוא חשב על התוכנית הזאת שלקחה המון זמן, אבל הנה היא יצאה לפועל. אז תודה לשמשון. ויושב גם פרופסור יוג'ין קנדל שהוא ראש המועצה הלאומית לכלכלה, ויוג'ין בעצם לפני קצת פחות משנתיים קרא לנו לפגישת חירום ואמר יאללה תתחילו לרוץ, ומאז הוא והמשרד שלו דחפו בכוח ועשו אינטגרציה ופתחו בעיות איפה שהיו, ואנחנו כאן היום בזכות הפעילות והדחיפה שלהם. וכמובן שהשותף העיקרי והראשי שבעצם עושה את רוב העבודה כאן זה משרד החינוך, שהוא ההורה שלכם בכובע של תלמידי תיכון, אנחנו הבית שלכם בכובע האקדמי, אבל כאמור אתם היום גם וגם. משרד החינוך מייצגת כאן את המשרד דלית שטראובר המנכ"לית שהיא תדבר כאן, אבל יחד איתה יש כאן איתנו את שלומית רחמל ואת מאירה שמלווה אותנו, ועוד אנשים טובים ורבים מתוך המשרד. מיכל כהן לא ראיתי, לא כאן. אז באמת תוצר של עבודה של הרבה מאוד אנשים הביא אתכם לכאן היום. ואני מעבר לברכות רוצה להגיד לכם דבר אחד מהותי. גם האנשים שיפתחו ויברכו אחריי יסבירו כמה הפרויקט חשוב, כי יש מעט פרויקטים שהם ווין ווין ווין. אתם יודעים, למדתם קצת פיזיקה, חלקכם ימשיכו גם במקצועות מדעיים. חוק פיזיקלי יסוד זה חוק שימור. יש שימור אנרגיה, יש שימור כמעט של כל משאב בטבע. החוק שימור הכי חשוב בעיניי זה חוק שימור הנחס. בכל מקום שאתה מרוויח יש גם נחס, צריך לבדוק בדיוק איפה הוא. אז זה פחות או יותר, אנחנו מכירים את זה מהחיים, אבל יש מעט מקרים שבהם יש ווין ווין ווין. זאת אומרת שאפשר שגם זה ירוויח וגם זה ירוויח. לכאורה זה נוגד את חוקי השימור, אז כשמוצאים דברים כאלה צריכים לשמוח איתם. והפרויקט הזה, חברים וחברות, פרויקט אקדמיה בתיכון, הוא ווין ווין ווין. הוא ווין לכם, אני מקווה שמעניין לכם, אני מקווה שמאתגר לכם,
אני מקווה שבאמת תצליחו למצות את עצמכם יותר טוב ומוקדם יותר. זה ווין לחברה בכללותה. אם יותר ויותר מכם השתלבו בחברה עם ידע אקדמי בשלב יותר מוקדם בחיים, לא משנה מה תעשו, החברה תרוויח, זה ווין לכלכלה. מכל מקום שתסתכלו על זה, אנחנו מרוויחים, ולכן זה פרויקט כל כך נהדר. אבל מעבר לעובדה החשובה הזאת, אני חושבת שלכם יש מאפיין ייחודי. כי אתם בעצם לא רק גם סטודנטים וגם תלמידי תיכון בו זמנית, בעצם אתם מחזיקים רגל בשני עולמות שונים לגמרי. העולם שאתם חיים בו, ופרופסור יואב יאיר אמר את זה בפתיחה, להפתעתי לא כולכם מחזיקים את הסמארטפון פתוח, אבל בדרך כלל שאנחנו יושבים מול אנשים כמוכם, זה מה שרואים. ואם קוראים מיילים, ואם מסתכלים בפייסבוק, ואם מחוברים בו זמנית לטוויטר או לכל מקום אחר, העולם הזה נקרא עולם של היפר-קונקטיביות. אנחנו לא סתם מחוברים, אנחנו היפר-מחוברים. אז אתם כאלה, אתם גדלים לתוך זה, כן? הדור שלנו, הדור של ההורים שלכם, היה קצת אחרת, אבל ברור לגמרי שההיפר-קונקטיביות הזאת משנה את העולם, את החברה שלנו ואת המקצועות שאנחנו עוסקים בהם בהרבה מאוד צורות. אז אתם רואים איך העיתונות משתנה כאשר בעצם לא צריך עיתון בשביל להגיע לחדשות. אתם רואים איך הרפואה משתנה כשאנחנו מגיעים לרופא ולא לא מעט פעמים, אנחנו יודעים על הבעיה הקונקרטית אולי אפילו יותר ממה שהרופא יודע. אתם רואים איך מקצועות שלמים נעלמים, המשמעות של טלוויזיה, של קולנוע, הכל משתנה כשהכל נמצא לנו בכף היד. אחד המוסדות שטרם השתנה באופן מהותי זה מוסדות ההשכלה הגבוהה, זה האוניברסיטאות. גם האוניברסיטה הפתוחה שאתם חלק מנה שהיא מובילה בטכנולוגיה ואתם רואים שיעורים באופק ואתם מקבלים חומרים דיגיטליים ובאתרי הקורסים והכל, גם היא קונספטואלית עדיין מחכה תהליכים של האוניברסיטה שההורים שלכם והסבים שלכם הלכו אליהם. האוניברסיטאות הקלאסיות שיש מורה, שיש מקור ידע שהוא או ספר או מרצה ויש תלמיד שסופג את זה. אני צופה ואני מדענית, אני לא מסתכלת על העתיד ואומרת כך יהיה, אבל אני צופה שהחברים שלכם שלא מתחילים היום ללמוד באוניברסיטאות אלא יתחילו אחרי שהם יגמרו תיכון ואחרי שהם ילכו לצבא, יעשו שירות לאומי או יעשו כל דבר אחר ויתחילו ללמוד בעוד 5, 6, 7, 8 שנים, יגיעו כבר לאוניברסיטאות שונות. האוניברסיטאות השתנו ויהיו שונות משל היום. ואתם מחזיקים רגל אחת בעולם העתידי של ההיפר-קונקטיביות ורגל אחד באוניברסיטה הקלאסית, פחות או יותר כמו שהיא נמצאת היום, ואם תשאלו אותי זה יתרון. כי האוניברסיטאות הקלאסיות, לפני השינוי שמי יודע לאן ייקח אותנו, הם אותם אוניברסיטאות שהביאו לקפיצות המדעיות הטכנולוגיות במאה ה-20 שלא היו בשום מאה אחרת. לא בטוח שהשינויים שעומדים לפני מערכת ההשכלה הגבוהה יאפשרו את אותה קפיצה, אבל לכם יהיו את היסודות שהביאו את היכולת לעשות את הפיתוחים האלה. אז אתם חברים וחברות העתיד שלנו, שלכם כמובן, של המשפחות שלכם, אבל גם שלנו, של החברה בישראל. אני מודה לכם שלקחתם על עצמכם את האתגר הזה. אנחנו נמשיך לתמוך ולעזור בכל יכולתנו, ותרגישו בבית. חברים, האוניברסיטה הפתוחה היא הבית השני שלכם, אבל גם היא בית. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור חגית מסר ירון, נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, ואני אגיד משהו קטן על מה שאמרת על הדור ההיפרטקסטי והשימוש בפלטפורמות. שאלתי את הבת שלי משהו על איזה סדרת טלוויזיה שהיא ראה, אז היא אמרה לי, אבא, מי רואה טלוויזיה בטלוויזיה? כאילו כבר, אנחנו רואים הכל על, אתם יודעים את זה. אני רוצה להזמין את פרופסור יוג'ין קנדל לברך. בבקשה. אחר הצהריים טובים, שומעים אותי? תראו, זה ממש אירוע מרגש. אותי מאוד, כי אני, למען האמת, כשהתחלנו לדבר על זה ביחד, שמשון ואני, אני לא באמת האמנתי שזה יקרה, אבל מאוד רציתי שזה יקרה. וזה קרה. זה היופי של עבודה בסקטור ציבורי, שלפעמים אתה מצליח לעשות דברים שבאמת אתה מאמין בהם, והם אכן קורים, אתם בעצם התוצאה שאתם כולכם לומדים, ואנחנו מאוד מאוד מתרגשים כולנו.
אני חושב שפה מגיע, אני חגית קצת דיברה על זה, אני רוצה ככה, כי מי שליווה את התהליך מההתחלה, אני חושב שפה מגיע, יש פה כמה אנשים שממש צריכים לקבל יישר כוח. אחד זה שמשון שושני, שלמען האמת חשב על התוכנית הזאת ב-1989. אני כמובן לא ידעתי את זה, כי בממשלה לא כך מעבירים מידע לאורך זמן. וכשאני הגעתי ב-2009, כן, זה ככה 20 שנה אחרי זה, זה פעם ראשונה שהוא היה מנכ״ל. כן, הוא עשה את זה 3 פעמים, כל פעם עשה את זה ככה מקצה שיפורים במערכת. וכשאני הגעתי ובאתי אליו, הוא הקשיב לי ככה בזה, ובאתי, אני חשבתי שזה רעיון מעניין וזה, אמרתי, הוא אומר, כן, תשמע, זה די דומה למה שאנחנו הצענו ב-89. אמרנו, בסדר, אוקיי, אני... אבל הפעם אנחנו, אני חושב ש... שילבנו כוחות ושכנוע, ואז הוא לקח את הנושא הזה וקידם את זה בצורה מאוד משמעותית, ואז העביר שרביט לדלית שטאובר, שהיא המנכ"לית של משרד החינוך עד שעד היום, שמגיע לה לא פחות יישר כוח, כי היא לקחה את זה, והרבה פעמים מנכ"לים, כשנכנסים מנכ"ל חדש, הוא רוצה, אתם יודעים, זה היה מנכ"ל ישן, בו אני עכשיו רוצה מטטה חדש, אתם מכירים פתגם כזה? אז פה, במקרה הזה, היא לקחה את הפרויקט הזה, זאת אומרת, זה הפך לפרויקט שלה מיום לא יודע, הראשון, אבל מחודש הראשון, ומאותה התלהבות קידמה את זה. ומה שמשותף לשניהם זה השר, גדעון סער, שהוא תמך גם בשמשון וגם בדלית, ואכן קידם את התהליך. זאת אומרת, גם מפוליטיקאים לפעמים יוצא טוב, ובמקרה הזה יצא הרבה טוב. ואני חושב שמגיע לו יישר כוח לא פחות. חגית מסר ירון, נשיאת האוניברסיטה הפתוחה, אנחנו באמת נפגשנו יחד עם, אני מבין שזה היה עם שמשון, או שנפגשנו לפני זה עוד לפני, אוקיי. אז אנחנו עוד פעם, אתה בא עם איזשהו רעיון כזה חצי משוגע, שפתאום אתה לוקח ילדים וזה, והייתה פה היענות מאוד יפה ושיתוף פעולה, באמת שפו, וכמובן שאלה האנשים שמתווים את המדיניות, אבל יש מישהו שצריך לעבוד, וגם שלומית רחמל, וגם רחל רימר, וגם יולי איתן מהמועצה, שלומית היא ממשרד החינוך, ורחל היא מהאוניברסיטה הפתוחה, ויוליה היא סגנית שלי, הם עבדו הרבה מאוד, וגם הצוותים שלהם כמובן, אני כבר, אם אני אתחיל למנות אותם, אז אנחנו נסיים את זה ב-9 בערב, אבל הרבה מאוד אנשים עבדו על זה, ואתם צריכים, לפי דעתי, למחות להם כפיים. עכשיו, אני דיברתי אתמול עם הילדים שלי, הילדים שלי כבר פספסו את התהליך הזה, כי אני כשחשבתי על זה, עוד קיוויתי שלפחות ילדה אחד תספיק, לצערנו היא כבר לא הספיקה, אבל הם ממש קינו בכם. באמת, למרות שהילדים שלי כבר יותר מבוגרים, אבל שאלתי אותם, אולי אתם רוצים לחזור לבית ספר כדי לחוות את זה, והם אמרו, זה בסדר, אנחנו נסתדר, אבל עדיין הייתה נימה של קנאה. חגית דיברה על האוניברסיטה, ואני חושב שהאוניברסיטה משתנה, ואני חושב שהבית ספר משתנה יחד איתה. זאת אומרת, האוניברסיטה נוצרה באירופה כאשר היו אנשים חכמים, והם בעצם לימדו אנשים אחרים תמורת תשלום. אנשים היו באים אליהם, וככה אז פתאום הם הבינו שאולי כששניים, שלושה כאלה אנשים חכמים יזכרו בניין ביחד, אז זה יהיה יותר זול. ואז ככה נוצרו אוניברסיטאות. בבולוניה האוניברסיטה היא בת כמעט יותר מ-1,000 שנה, באוקספורד יש בניינים שהם כמעט 1,000 שנה. העולם הזה כמעט ולא השתנה במשך 1,000 שנה. זאת אומרת, עדיין, כשאתם הולכים לבית ספר, אתם הולכים איפה שהמורה. שם בניין, כתוב עליו בית ספר, כתוב עליו אוניברסיטה. העולם היום משתנה כי העולם בא אליכם. Okay? היום יש לכם ביד מחשב יותר חזק מאשר כשאני למדתי באוניברסיטה. אנחנו עבדנו על מחשב בערך באותו כוח, כל האוניברסיטה, שיש לכם לכל אחד מכם ביד. זאת אומרת, זה משהו שקשה לכם לדמיין כזה דבר. אתם חושבים האם הוא גם היה כשהמציאו חשמל? לא, כשאני נולדתי כבר היה חשמל ורדיו וטלוויזיה. אבל השינוי ב-20 שנה האחרונות בעולם הזה הוא פנומנלי, הוא פשוט לא, אף אחד לא יכל לתאר לעצמכם
בחברות מחשבים, ב-IBM למשל, בשנות ה-70 חשבו שהמחירות של מחשבים אישיים יהיו מאוד קטנות, כי אף אחד לא צריך כזה דבר בבית. אוקיי, עכשיו לכל אחד מכם יש כזה דבר ביד. אוקיי, זה פשוט, וזה כולו 40 שנה אחורה. ולא הרבה, אני כבר הייתי יותר מבוגר מכם, אז מחלקכם. אז אנחנו בעצם משנים את העולם, ויש עוד מגמה, שאתם תחיו, התוחלת חיים שלכם היא 90 שנה. של הילדים אני מתכוון, זאת אומרת, אבל היא 90 שנה, זה משהו שקשה לכם להתמודד עם זה עכשיו, אבל זה אומר שבערך 60 שנה מהם, או 50 ומשהו שנה מהם אתם תצטרכו לעבוד. אוקיי? ואתם תצטרכו איכשהו להתאים את עצמכם לעולם שישתנה לכם כל 5 שנים. זאת אומרת, אתם צריכים להיות הרבה הרבה יותר גמישים, ומתאימים עם יכולות התאמה עצמית לסיטואציות חדשות, לטכנולוגיות חדשות, וזה משהו שלנו, לדור שלנו, שחי בקצב הרבה יותר איטי, הרבה יותר קשה. ופה מה שאתם עושים, אתם מתאימים את עצמכם לידע חדש, לסיטואציה חדשה, לצורת הלמידה חדשה, ואני מאוד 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 רואה את זה כבאמת התחלה של מהפכה. אני בעצם רואה בכם איזשהם סנוניות שגם פורצות את הדרך וגם מתוות את הדרך לאלה שיבואו אחריכם. אני רוצה שאתם תספרו לכל החברים שלכם בכל הכלים שיש לכם. אני, דרך אגב, אני יודע שיש טוויטר כזה, אף פעם לא ראיתי מה זה, למשל. אני לא, יש דברים שאתה לא מתחבר אליהם. אני לא מסוגל לתקשר בחצאי משפטים. זאת אומרת, למרות שלפעמים זה נשמע כך, אבל אני לא, חס וחלילה, אני לא מבקר, אני רק אומר שעליי זה לא עובד, אבל כל אמצעי תקשורת שאתם יכולים לעשות, תספרו לחברים שלכם, ההורים שלכם, שיספרו לחברים של ההורים שלכם, שהם יספרו לילדים שלהם. הדבר הזה מיועד לילדים שמסוגלים ורוצים לנוע בקצב יותר גבוה, שיכולים להגיע לחיים פרודוקטיביים, להגשמה עצמית יותר מוקדם, שהם לא צריכים להוכיח בתיכון שהם מסוגלים ללמוד באוניברסיטה, שהם הולכים כבר ללמוד באוניברסיטה. כל זה, אני חושב שזאת התחלת מהפכה, וכמו שכל שאר המהפכנים, אני מציע לא להרוס שום דבר, אלא לבנות, כי זאת המהפכה האמיתית. אני מאוד מאחל לכם הרבה מאוד הצלחה, אל תתייאשו, גם אם זה קצת יותר קשה, ושיהיה בכולם, לכולם בהצלחה. תודה. תודה רבה לפרופסור יוג'ין קנדל. הערה קטנה על חוק כושר החישוב והמהירות של הפרוססורים. היום לכל אחד מכם ביד יש מחשב שהוא יותר חזק מהמחשב הכי חזק שהיה בנאסא בשנת 77, כשהם שלחו את וויג'ר 1 ו-2. לטור במערכת השמש. אז ה-on-board memory של החלליות האלה, שצילמו את כל כוכבי הלכת החיצוניים, והמשיכות החוצה אל מעבר למערכת השמש, אתם יודעים איזה מספר זה? זה 64K. זה אתם תצחקו, שיש לכל אחד מכם 16 ג'יגה ביד. 64K. זה נכון. בשבוע שעבר שוגר לוויין הסמארטפון הראשון. שיגרו לוויין, ננו לוויין, בגודל של סמארטפון, והוא עושה את העבודה, תצפיות מהחלל. אז אם לחרות אחרי פרופסור קנדל, העולם שאתם הולכים להיכנס אליו זה עולם באמת מופלא, אני אפילו לא יכול לדמיין כמה נועז וחדש ומיוחד הוא יהיה, ואני באמת, אתה אמרת שהילדים שלך מקנים בהם, אני מקנה בהם גם כן, כי זה הולך להיות מרהיב. אני רוצה להזמין את דוקטור שמשון שושני, מנכ"ל משרד החינוך והמועצה להשכלה גבוהה, לברך. אני לא רוצה לחזור על כל שמות הנוכחים כאן, אבל אני רוצה להעיר 3 הערות. א', אני רוצה לברך את כל התלמידים, את כל המורים שנמצאים כאן, אם יש מנהלי בתי ספר, וגם את ההורים. ב', אני שמעתי את פרופסור חגית מסר ירון, שהיא הנשיאה. אני אומר עכשיו לכל הנשים שיושבות בקהל, הנשים הצעירות, הנערות, ממנה
תראו וכן תעשנה. כי היא בין הבודדות פורצות הדרך במקצועות ההנדסה, ואנחנו מקווים שכמה שיותר נשים תלכנה בדרכה. אני רוצה לציין בהמשך למה שאמר יוג'ין, פשוט אני מבקש משתיים שאני חושב שחייבים להם הרבה מאוד, אולי בשלוש, את רחל אני לא מכיר כל כך, אבל אני רוצה שתכירו, יוליה, אני מציע שתעמדי, יוליה איתן, יד ימינו של יוג'ין, שבגללה אתם יושבים כאן. תעמדי. שלומית רחמל, תעמדי. אפשר. ורחל. אני... אלו נמצאות כאן, היו גם עוד הרבה מאוד שותפים לעניין, שלא נמצאים כאן בתוך משרד החינוך שאני מכיר אותם, אבל מי שבא נזכיר את שמו. אני רוצה לומר שני דברים לכל התלמידים שלקחו על עצמם את המשימה להשתלב בלימודים אקדמיים. פירושו של דבר שאתם חייבים במאמץ שיטתי, מאמץ קשה, שיטתי, עקבי, ואתם חייבים לדחות סיפוקים מיידיים, לקחתם על עצמכם משימה, העבודה היא מאוד מאוד קשה. האתגר הוא מאוד מאוד קשה, ולכן אתם חייבים לוותר על הרבה מאוד דברים שחברים שלכם יעסקו בהם. אבל השכר על המאמץ השיטתי שתשקיעו כאן הוא שכר ותגמול ראוי. כל אחד יש לו הכישורים שלו, כל אחד יכול להתקדם לפי יכולתו. זהו שוויון האמיתי, ההזדמנויות האמיתי שניתן לכם. ניתנה לכם כאן הזדמנות. אם תחמיצו אותה, א', אתם אישית החמצתם, אבל ייתכן שגם אחרים בעקבותיכם לא יבואו. זהו ניסוי, זה תחילתה של דרך, כפי שהגדירו זאת, זאת פריצת דרך. אז קחו על עצמכם את האחריות, תעבדו קשה, ואני בטוח שתצליחו. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור שושני. ברצוני להזמין את הגברת דלית שטאובר, מנכ"לית המשרד, לברך. מכובדיי כולם, אחר צהריים טובים. גם אני מתרגשת כמו כולם, כי כל מי שהוא חלק ממערכת החינוך היה חלק מהחלום. תלמידים למדו באקדמיה תוך כדי לימודי תיכון במשך הרבה מאוד שנים. אבל פריצת הדרך בתוכנית הזאת היא האקרדיטציה בקורסים האלה שפותרים אתכם ממבחני בגרות. וזה אומר שפה, מאחורי הרעיון הזה, אתם יכולים לגלות את המדיניות של ממשלת ישראל, את המדיניות כפי שהיא באה לידי ביטוי בשיתוף הפעולה בין משרד החינוך, האוניברסיטה הפתוחה והמועצה הלאומית להשכלה גבוהה. מדיניות שרואה את עתידה של מדינת ישראל כתלוי בפיתוח ההון האנושי. ההון האנושי זה אתם שיושבים פה עכשיו. את עתידה של מדינת ישראל תלוי במצוינות של האנשים הצעירים שאתם מייצגים פה עכשיו. והתוכנית הזאת היא משקפת את המחויבות שלנו, שגם אנחנו כארגון לא רק נגיד לכם שאתם צריכים להיות מספיק גמישים בעתיד כדי להיות מסוגלים לעבור 5 או 6 או 7 קריירות כפי שתידרשו, אלא שגם אנחנו חייבים להיות גמישים ולמצוא כל הזמן פתרונות שיאפשרו לכם למצות את המצוינות שלכם, למצות את הכישורים שלכם. ויש הרבה אופציות כאלה, אז איפה המקום שלנו? המקום שלנו הוא בהנגשה של שירות כזה אליכם כרגע בזמן הלימודים, תוך כדי שהוא נותן לכם קרדיט במקום בגרות, ותוך כדי
שהוא נותן לכם תמיכה. תמיכה בתוך בית הספר, אתם לא כמו סטודנט רגיל שנרשם לאוניברסיטה הפתוחה. יש לכם מי שמלווה אתכם בתהליך, שמעתי את מחיאות הכפיים, ואני מבינה מזה איזו ערכה יש כאן למי שמלווה אתכם בתהליך, וכפי שאמר דוקטור שמשון שושני, אתם תדרשו להרבה מאוד מאמץ. יכול להיות שבמבחנים הראשונים חלק מכם יהיו מאוכזבים מהתוצאה. אם זו סיבה להרים ידיים? האם זו סיבה לנטוש? לא, זה אתגר להתגייס, להתאמץ, משום שנחישות, משום שסימון מטרה, והיכולת להתאמץ כדי להגיע אליה בעבודה קשה, זה קישור חיים שהוא רווח נקי של כל אחד מכם מעבר לתכנים שתלמדו בקורס הזה. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכל השותפים, אני רוצה להודות להורים, כי גם אתם בוודאי תומכים בנערים ובנערות. התוכנית הזאת יש בה ערכים מעבר לערכים של מצוינות, ערכים של שוויון הזדמנויות, ערכים של הנגשה לנערים שגרים בפריפריה יותר רחוקה. אלה דברים שיש מאוד להעריך אותם. ואם תרשו לי, אני רוצה לסיים בציטוט מדבריו של נשיא המדינה. אנחנו ארץ קטנה בשטחה וארץ מעטת אוכלוסין. אם אנחנו רוצים להיות ארץ גדולה יותר, הגדולה היום מצויה ברוח ובמדע. ההשקעה הדרושה לחינוכו ולהכשרתו של חוקר וממציא היא רבה מאוד, אבל ישראל צריכה לעשות כל אשר לאל ידה, שבניה ובנותיה המצטיינים יהנו ממנה, יישארו כאן ויעניקו את פירות הגותם ומחקרם בבית ולעידן החדש בעולם. גם אם ישראל היא קטנה בשטח, אין סיבה שלא תהיה מעצמה עולמית נועזת. אתם שותפים לבניית המעצמה. אז עשו חיל, עלו והצליחו. תודה לכולם. תודה רבה למנכ"לית משרד החינוך, הגברת דלית שטראובר. אנחנו עכשיו מתחילים בסדרה של הרצאות קצרות, בנות 15 דקות. מגוון נושאים רחב מאוד, מדעי הרוח, מדעים מדויקים, מדעי החברה, והרצף של המרצים מתחיל בדוקטור ליאת שטייר ליבני מהמחלקה לספרות, ללשון ולאומנויות. ליאת, אוקיי. שתדבר על הסרט מטאליק בלוז ועל מערכת היחסים המורכבת בין... איפה גם להציג את הסרט? בסדר. כן. איפה זה?